לא, בואי, בואי! מי זה? כפרה! Dance with me one more time. קפה של צהריים. גוד מורנינג מתוקות, בוקר אור לכולם. אם אתם חדשים פה, אני סמולקי. זאת ליזי. מה קורה חברי? מה אנחנו עושים היום? הולכים לבית שלנו. הולכים לבית, כן. הולכים, יש מה, אנחנו הולכים ברגל. שקרה. בואי ברגל. מה? בואי ברגל. איפה אהבתם חודשנות? בואי ברגל, איזה. סמולקין, לגו. ברגל, מה אני אעשה עם המזוודה הזאת? תגיד לי, ברגל. די, טופה. מה זה נראה לך? תשמעי, זה גאוני, באמת. באמת זה גאוני. שתדעי שאנחנו הולכים ברגל. בשביל הוולוג, כאילו. ביי לטי ושון. שלום אוטו. מידה ולא יודעת, האוטו נועד בשביל להתנייד. Okay. בשביל לנסוע מנקודה A לנקודה B. לא בשביל להשאיר אותו בנקודה A וללכת ברגל 7 שעות לנקודה B. בואי נלך ברגל בשביל הפלוק. די, נו. הולכים ברגל, באמת. בואי, בואי כבר, בואי. לא, מים אפילו לא לקחנו. בסדר, אנחנו נקנה מים ב-Yellow. תראית איזה מסע זה עד ל-Yellow. אני לא מאמינה לך. יאללה, חיים רק פעם אחת, די. ביי אוטו. ביי. העיקר יש לי מפתח. נחזור ברכבת מחר, אני אקח אותו, מה הבעיה? יאללה, בשביל הוולוג! מזל ששמתי נעלי ספורט. הולכים בדרך, הופה איי, הופה איי. הולכים ברגל, הופה איי. עברנו כולה שתי דקות ואני כבר נשברת ליד. תדעי שיש לנו פול אוף זמן לדבר על אומות המאוחדות, לא יודע. בזמן הזה אני גם אגיד לכם חברים, אם אתם רוצים להופיע בעמוד אינסטגרם שלנו של וואן לוב, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להצטלם עם פריט מהקולקציה ולתייג אותנו, זה הכל! קלות, פשוט וקל. יצאנו מברבור, עברנו שלב אחד בדרך. צריך לצאת מבאר שבע. שנייה, אני איתכם איזה קשה לטפל הכל. ומה זה היה טוב? לא יודע. אני מנסה לשתות, לא הבאנו מים, אה? לא לקחנו מים, כאילו, מינימום! זהרי, רק לא להידרס פה, זהרי. זהרי, מלא, כמה הלכנו. אני כבר עומד למות. יצאנו מבאר שבע. לא צריך לך איתו מהרדומה. עכשיו בא לך... אלף. סטופ. גימל. גמד. גודזילה. גמל. שלמה. גלבוע. אדום. מה? מה? כן, כל מה שעולה לך באות. כלב. מה, איך הגענו לחף? גמל. מה קשור כלב לגמל? מקשר אותי, זערי, איך נדרסת עוד שנייה, זערי. יצאנו ממצרים. נראה לי להשאיר את המזוודה פה. מה אתה אומר? צעדכם לשלום. כאילו הגענו עד לפה רק עם מלא. תחנה דלק הבא, אנחנו קונים מים, חייב. כלב! גמל שלמה. זה לא קשור. תמיד יעלה לי גמל, תמיד. כשאת אומרת כלב, תמיד עולה לי גמל. למה? מה קשור? כי זה קשור. הכלב יושב על הגמל. לא, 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 לא תופסים טרמפים. לא תופסים טרמפים. אנחנו נגיע בקרוב. ורוד! סגול. כחול. ירוק. חציל. לבן. קוק. חינה. מוקין! ביי ומיי. ביי. יש לי רעיון יותר טוב. נו. בוא נעצור מונית, נחזור לקחת האוטו. רק יצאנו מבאר שבע, הכל בסדר. זה הרבה בואי תראה. לא, ממש לא. עוד שנייה נעצור, נביא מים והכל טוב. עוד יאללה. שנייה. יאללה, סבבה, זה עוד בערך... זה שעה, ליזה. שברו שבחצר, שמחה והמולה. די, די. שנייה, שנייה, אנחנו מגיעים. בואי, נו. לא רוצה. מה, ליזה? ממה איזה? לא יכולה לשבת פה, יש פה מכוניות. תזמין לי גרר! תזמין לך גרר, גם גרר לא יכול להרים אותה. הוא כן יכול. יאללה, בואי. אני לא יכולה. נו, די, יפה שלי, זה מסוכן. זה מסוכן להיות פה בגלל. למה עשינו את זה? אני גם, אני עומד למות גם חיים שלי. עוד שנייה אנחנו מגיעים, יש פה תחנת דלק, הנה בהמשך, בואי. קובעות ירדיים. חתול. כלב. למה לא גמל? תגידי לי, היא לא אוהבת פה מים? לא. אני אומר, אנחנו עומדים למות באמת. הלבנה.
קיצר, עוד שנייה יש תחנת דלק, יאללה בואי. מה, להרים אותך על הגב? אנחנו הולכים כבר שלוש שעות בערך. הנה גרר! הנה גרר! ואני לא יודע למה רצינו לעשות את זה בכלל. כי משעמם לך בחיים האלה! כן! כי אני רוצה לעשות את הכל! טוב, אנחנו נצליח את המקסימום, כאילו נמות. לא, אנחנו לא נתייבש ונמות. אנחנו לא נתייבש ולא נמות, כי עוד שנייה אנחנו מביאים מים. או שנחכה בתחנת דלק למישהו. למי? לאלוהים שיבוא ויקח אותנו. יכול להיות. הנה הוא בא לקחת אותנו. הנה הוא בא לקחת אותנו. ניצלנו! ניצלנו! אולי הוא יכול לקחת אותנו. תחנת דלק. מים, מים, מים. שמי, אני מת, אני כאילו יכול לשתות את כל המים פה בקטע כזה. אנחנו רוצים לאכול משהו? זהו, רק מים? מים, מים. אני מת, כאילו, oh my god. נמשיך. אני די, אני די, אני די. יאללה, שנייה אנחנו בבית, בואי, בואי נמשיך על הכל, בואי. תיזהרי, תיזהרי. מה משתין עכשיו? די, ליזה. לא הבנתי מה אתה צוחק, עם הלב. לא, בואי, בואי. נו, ליזה, כפר עליי. ראשון לציון. אנחנו עוד אותו שם. 50 דקות, 40 דקות. אוף! לא, זה לא עובד. יאללה, בואי, חיים שלי. רעיון מטומטם, כן, אני מודע לעניין, אני מודע לעניין. הרעיון הכי דפוק שאי פעם חשבתי עליו. גימל. חטבה. הופה, איי, הופה, איי. זה מה עבר. יאללה, הגענו לבית. ליזה, עוד שנייה. יאללה, עוד רגע. יאללה, תביא את המפתח. תביא את המפתח. המפתח של הבית. הוא אצלך. מפתח של הבית. ליזה. אצלך? הוא לא אצלי, הוא אצלך. ליזה, המפתח אצלך, תוציא אותו, נו, נו. הוא לא אצלי. לא הבאת מפתח? לא. נו, בבכי את, גם אני לא הבאתי מפתח. אופי, בית. Welcome to Smolisa. נו, תפתחי כבר! בית! מיטה, חדר, ארון. זאת מפה! דלת, שירותי. אני לא מאמין שעשינו את זה, ליזה. מחשב, או טלוויזיה. אמרתי. המרפסת. טוב, סוף, הגענו לבית. מלא, איזה מסע, אין לי אנרגיות בגוף. כאילו, מה אוכלים? תעשי לנו כוס מים. כוס מים. הגיע לך כפת שטות. אין כמו מי אסלה. למה כפת שטות? למה? אני מודע לעניין, עזבי, תשחררים מזה כבר, סבבה. עשינו את זה וזהו. לקח לנו רק באמת כמה זמן? לקח לנו רק 8.5 שעות. 8,994 כפול 32 ועוד חלקי 8. כמה זה בקילומטרים? 30 מיליון. 30 מיליון קילומטרים, כן. פעם אחרונה שהלכתי ככה, זה היה במסע קומטה. מה המרחק הכי ארוך שהלכתם אי פעם בחיים שלכם, חברים? כי אני... לא כמונו, זה בטוח. מראשון לבר שבע. לא הלכתם ככה לעולם, אני יכולה להפתיע. בטוח, תשמעו זה... לא קיבלנו איזה סיכה או טאג, משהו? טאג וואן לוב. וואי, זה היה קשוח, אבל באמת... טוב, אז אחרי מסע כל כך מפגר ומטומטם וקיצוני, זה הזמן לפעמון. היום פעמון הולך ליאיר לסרי. יאיר, תודה שפעלת את הפעמון. חי לקבל חיים חיים איתנו. אם גם אתם רוצים להתחיל לקבל עדכונים חיים מאיתנו, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון ולהגיב למטה בתגובות שסיימתם. You know, אנחנו בודקים את זה. נתראה בוולוג הבא. One love. פעם אחרונה שאתה מציע רעיונות כאלה. כן, זה הרעיון. עוד כפת שטות כי זה מגיע לך. כן, אין ספק, אבל בשביל הוולוג. סביץ' אחרי. שחרר.